מה יהיה, מה יהיה? דני, אני לא רוצה לדבר על זה. תגידי לי מה קרה. אז יש סיפור על יער שרק מעטים מכירים. סיפור מספר על אוצר. לא סתם אוצר כזה ששומעים בסרטי פיראטים. זה אוצר שאף אחד לא הצליח לאמוד את אושרו במספרים. מה אתה כזה מפחד? מפחיד, מה? רוצה לשמוע משהו באמת מפחיד?